1893. העיתונאי תיאודור הרצל, יהודי מלידה אבל נאמן מסור לתרבות הגרמנית, מציע הצעה משלו לפתרון שאלת היהודים. הוא יזמין את האפיפיור בשם אחוות הגזעים להטביל לנצרות את כל יהודי אוסטריה בטקס מיוחד שיערך בכנסיית סן סטפן שבווינה. וכך הוא כותב ביומנו: בערך לפני שנתיים חפצתי לפתור את שאלת היהודים, לכל הפחות באוסטריה, בעזרת הכנסייה הקתולית. ביקשתי להבטיח לעצמי בראשונה את עזרת נסיכי הכנסייה באוסטריה ולהשיג על ידיהם רעיון אצל האפיפיור כדי להגיד לו: עזור לנו מפני האנטישמים, ואני מחולל תנועה כבירה בין היהודים שיעברו באופן חופשי וגאה לנצרות. הרצל גם מתאר בפרטי פרטים את תוכנית ההתנצרות ההמונית המתוכננת. המרת הדת תתבצע לאור היום ביום ראשון בצהריים בקתדרלת סטפן הקדוש, בתהלוכה חגיגית ובצלצולי פעמונים. לא בחשאי, כפי שנהגו יהודים לעשות עד עתה, אלא בגאון. העובדה שמנהיגים יקיימו את יהדותם וילוו את העם עד שערי הכנסייה, תעניק כנות רבה למעמד. אנחנו שעמדנו איתן, הננו הדור האחרון הדבק באמונת אבותינו, אבל רצינו להפוך את בנינו הצעירים לנוצרים לפני שיגיעו לגיל התבונה, שבו המרת הדת לובשת צורה של מורח לב. הרצל נולד בשנת 1860 למשפחה מתבוללת מן העיר בודפסט שבהונגריה. לאחר מכן השתקעה המשפחה בווינה. הרצל, שחונך ברוח ההשכלה והקדמה אשר נשבה ברחוב הווינאי, העריץ את התרבות הנוכרית ושאף בכל מאודו להיות חלק ממנה. הרצל לקה למעשה באותה מחלה בלקו רבים מקרב המתבוללים היהודים, אשר ראו בנוכרי ובתרבותו את התגלמות האידיאל האנושי. ההתבוללות הייתה עבורו הדרך להגשים אידיאל זה. עדות לכך שהרצל היה קיצוני בהתבוללותו ניתן לראות בעובדה שאת בנו הנס לא טרח כלל להכניס בבריתו של אברהם אבינו. כמה שנים אחר כך יכתוב הרצל ביומנו: הרב גלבויז ביקר אותי ושאל: הנכון הוא שלא מלתי את בני הנס? עניתי לו: זהו עניין משפחתי. הוא הוסיף בעיניים סגורות: לא, זה עניין לאומי. נכון הוא, יהודים רבים אינם מלים את בניהם, אך אין אלה מתיימרים להביא את הגאולה לעם ישראל. כחניך התרבות האוסטרית, ביקש הרצל להצניע את יהדותו ולהבליט את עובדת היותו גרמני-אוסטרי. ואכן, כל החיים התנהג הרצל כאילו היה שכזה. הוא העריץ את המוזיקה של וגנר, ראה בביסמרק מנהיג למופת, הזדהה עם הלאומניות הגרמנית המתחזקת ששנים מאוחר יותר הוציאה לפועל את חוקי נירנברג, הכניס היהודים לגטאות וביצעה את תוכנית הפתרון הסופי בשואה. הרצל בז לכל מי שלא נחשב בעיניו מודרני, תרבותי, נאצל ונאור. בראש ובראשונה היו אלה אותם יהודים בני עמו שומרי תורה ומסורת. הוא הפנים יסודות ורעיונות אנטישמיים כפי שבאים לידי ביטוי ביומנו ובמאמריו. הכמרים הנוצרים הם ברום המדרגה, מפני שאינם להוטים אחרי הכסף. הנוצרים הפשוטים טובים הם מכמרי היהודים. יחס זה חושף למעשה את הפן האנטישמי בתורת הרצל. בדעה זו גלומים רעיונות אנטישמיים המציירים את היהודים כנושאי הרע, ולעומתם הגויים שיא התואר והשלמות. כך למשל כתב במאמרו בדויצה צייטום: היהודים העשירים שולטים על העולם, בידם גורל ממשלות ומדינות, הם מגרים ממשלות זו בזו, ועל פקודתם ממשלות עושות שלום. מתי שהיהודים העשירים מנגנים, העמים והמושלים מרקדים. בין כך ובין כך הם מתעשרים. הרצל מספק תימוכין ולגיטימציה לרדיפה האנטישמית ואף מעודד אותה.
אכן האנטישמיות, שהיא כוח חזק ומושרש בתת ההכרה של ההמונים, לא תזיק ליהודים. אני מוצא שהיא מועילה לבניית האופי היהודי. חינוך הקבוצה על ידי ההמון. חינוך שעשוי להוביל להתבוללותה. החינוך מתבצע רק באמצעות תלאות. היהודים הסתגלו. רעיון מצוין עולה בליבי, למשוך אנטישמים ישרים ולעשותם מחסלי הרכוש היהודי. יש פה משפט, אני רוצה שתקרא אותו בקול ותגיד לי מי היה יכול להגיד דבר כזה. איפה? רעיון מצוין עולה בליבי למשוך אנטישמים ישרים ולעשותם מחסלי הרכוש היהודי. מי לא יכול להגיד דבר כזה? אני יכול לקרוא את המשפט שוב? אני לא יודע, בטח היטלר, מלחמת העולם השנייה, דברים כאלה. רעיון מצוין עולה בליבי למשוך אנטישמים ישרים ולעשותם מחסלי רכוש יהודי. מי לא יכול להגיד דבר כזה? היטלר. היטלר? רעיון מצוין עולה בליבי למשוך אנטישמים ישרים ולעשותם מחסלי הרכוש היהודי. מי אתה חושב היה יכול להגיד דבר כזה? היטלר. אם הייתי אומר לך שהרצל חוזה המדינה אמר את זה, היית מאמין לי? לא. אם אני אומר לך שהרצל אמר את זה? אז אני בשוק. אם הייתי אומר לך שהרצל אמר את זה, את מאמינה לי? לא. אבל לפי הייתי כאילו יותר כדי לזכור את הרצל בתור דמות חיובית... אני לא חושב שזה ניסיון מכוון להסתיר ממכם משהו שהם לא רוצים שתדעו? אה, יכול להיות, אתה יודע מה? חושב שצריך ללמד את זה? לא יודעת, אולי. כן, בטח. בטח שצריך, אנשים צריכים לדעת האמת. אם אני אומר לך שהרצל אמר את זה, זה מתוך האמנים שלו. אז חבל, אז הרצל היה אנטישמי. להבדיל, 30 שנה מאוחר יותר, נאמרו דברים ברוח זו על ידי חוזה אחר, שהופיע כמושיע לעמו על בימת ההיסטוריה. ובשנת 1927, בעת שריצה עונש מאסר בחלל לנצברג שבגרמניה, כתב בספרו "Mein Kampf" על יהדות הממון שמסכסכת בין אומות העולם, ומביאה אותם לידי מלחמות, כאשר המרוויח הוא היהודי. Wenn es dem internationalen Finanzjudentum in und außerhalb Europas gelingen sollte, die Völker noch einmal in einen Weltkrieg zu stürzen, dann wird das Ergebnis nicht der Sieg des Judentums sein, sondern die Vernichtung der jüdischen Rasse in Europa.